בליידרים. היום אנחנו נראה לכם קרבות בייבלייד ממש כיפים. אם תסתכלו, יש כאן את פגסוס קוסמי, והנה מה הכוח שלו. יש כאן את אלדרגו, הורס. וגם יש כאן חלקים לא מקריים של בליידים לא אמיתיים, של אלדרגו מטאו, הורס, בורג של ליאון סלע, של ליאון ניב. ולא ראינו את פגסוס. וגם מחברים אלדרגו, פגסוס, ושל ליאון זה כאן. אז כאן סיבוב הפוך, משקל של פגסוס, משקל רגיל. אם אתם לא שמתם לב, אני לא מזירות אותו כל כך. היום נעשה עם הזירה המפולית ביותר. רואים? אם המצלמה שלנו תפנה אל הלוח שלי, תוכלו לראות כאן הרבה דברי בלייד. אם את תתקרב. מצטער, סתם יצא לי להגיד משהו. הדף של פגסוס, הדף של אלדרגו, עוד דף של פגסוס. פגסוס ואלדרגו נלחמים. מד הכוח. זה של אתר בייבלייד ממש כיפי. וזה של טורניר בייבליידים. זה של אלדרגו. עכשיו נשתן את המצלמה לצלם שלה. אם תוכלו להסתכל, תחכו רגע. יש לי את המדים של זינגה אגאנה. קנו לי אותם ב-2012 כתחפושת. הנה החולצה שלו, והנה מכנסי בליידרים. אתם חושבים שזה כיס אמיתי? ממש לא. יש עוד כיס אמיתי. יש כיס אמיתי אחד. אתם רוצים לראות משהו ממש מגניב? זה סרגול, כי ככה זה יצא לי. הייתי ביום הולדת, קיבלתי את זה. בלייד. תסתכלו, אני מעיר על זה. חכו. בלייד. רגע. בלייד. עכשיו אולי זה יעבוד. לא מבינים ממש, אבל אני יכול לצייר בייבלייד קטן כאן. זה לא יצא כל כך טוב כי אי אפשר לראות מה זה. הבנתם? ממש מגניב. טוב, בא לכם להתחיל לקרבות? אז תקבלו אותם. ושכחנו בלייד אחד. דוב סוס אורסו. יש הרבה דברים חדשים. אז תקבלו את קרבות הבייבלייד. בייבלייד גרגר. טוב, קרב ראשון. ליאון דרקון נגד סוס דוב אורסו. אורסו דוב סוס. אז יאללה, אתם מוכנים כבר? כי זה עומד להתחיל. אז אתם כל כך מתרגשים. אז יאללה. נזיז את הזירה ושהצלם שלנו יוכל לראות אותה. חלוקה בייבלייד. אז עכשיו אתם מתחילים ומוכנים. אז תביטו למילה גלגל אותה. וואו. איזה גרועה.
זה נראה תיקו. או שזה נראה ליאור ניב מנצח. קרב שני. קרב השני יהיה ממש קולי. לי נראה שתאהבו אותו מאוד. תלוי אם הוא ינצח. קדימה אותה. זה היה גדול. יש עוד שני קרבות. המנצח יעבור לשלב הבא בקרבות בייבלייד 4. שזה יהיה. חכו. עכשיו זה קורה. 3, 2, 1. דברו! עוד פעם פגסוס ניצח. אתם יודעים מה? נעשה רשימת מפסידים ורשימת מנצחים. אבל זה יהיה שבוע הבא. עכשיו זה בקרב האחרון. 3, 2, 1. אם אלדרגון ינצח זה לא יהיה הקרב האחרון. אלדרגון ניצח! אז זה לא אומר שזה הקרב האחרון. כי אם אלדרגון ניצח אז זה 2-1. בואו נקווה כל כך שאלדרגון ינצח. וואו, מה קרה למהירות של פגסוס? עוד פעם אלדרגון ניצח. עכשיו המנצח של עכשיו, זה יהיה בטוח שהוא יעלה, כי זה 2-2. וואו, אני הבנתי מה קרה. עוד רגע, הייתה כאן בעיה קטנה. הבנתי מה הבעיה. חכו. עכשיו אפשר לעשות את זה. תגל אותה. מה קורה לפגסוס היום? אלדרגון מנצח ועולה לשלב הבא! קבלו אותו! קודם כל תראו את המשגר שלו ואת החלקים שלו. הריעו לזירה! הריעו לקיסר דרקון! הריעו למשקיע סיבוב הפוך. והריעו לבורג. והריעו לדבר האחרון שלו. סרטון הבא הוא יהיה 10 דקות. 2 דקות